Поздравляю с днем рождения. Оставайся таким же молодым еще долго и долго и долго. До 120. Я тебя люблю. אניאלה יש יום הולדת ב9 באוקטובר. אניאלה תהיה בת 73, וכתבתי לה ברכה. לאניאלה אשתי היקרה והאהובה, מזל טוב ליום הולדתך 73. למרות שלא מצבך את לא בבית, כל יום בו אני נמצא איתך הוא יום נפלא עבורי. את זכה, יש לך לב זהב ונשמה טובה. המבט בעינייך הכחולות חכם ומבין הכל כמו תמיד. מהרגע הראשון שראיתי אותך ידעתי שאת תהיה אהבתי, וזה את זו נאהב. זכיתי שאת אשתי, אהבתי הגדולה והיחידה בחיי. מחכה כל יום לראות אותך, להשמיע לך שירים, לספר לך סיפורים ולהכיל אותך. לשנה חדשה תשפ"ד, מאחל שנוכל להיפגש אחד עם השנייה עוד הרבה שנים. אוהב אותך כמו ביום הראשון שהכרתי אותך, ובכל יום יותר ויותר. שייקי שלך. אני אשתה עצמך, תראי איך היא מוחה, אני משתגע, תראי. מתרגשת. התרגשת. היי, אני רוצה לאחל מזל טוב לאלי נועם, הרבה בריאות ואריכות ימים, ותודה על הטיפול המסור של בית האבות הספרדי. Дорогой братик, поздравляем тебя с днем рождения. Желаем всего-всего хорошего. Желаем, чтобы ты не расстраивался. Привет тебе от всех-всех-всех. От Цили, от Валеры, от Марины, от Пети, еще кого. От Володи из Гомеля. И Вовки, от Вовки из Гомеля. Вот. И всех, кто тебя знает. И любит. И любит.